דבר כזה, נצח. כתבה ריקי זקן. אין דבר כזה נצח. אני מצטערת, ילדי. אך ישנו כוכב שיחייך אליך תמיד. במקומות זרים ומוכרים, כשתחפור בורות ותמצא שבילים, אתה ילד אמיץ. תחשוב גם תשחק, תיצור גם תפרק. עכשיו הוא הרגע, אני מצטערת ילדי, אין דבר כזה נצח, מלבד אהבתי. וישנו כוכב שיחייך אליך תמיד, יקפוץ אל בין ידיך אם יהיה צריך, וישיר לך שיר. לנצח ילדי, אתה הפרח שלי.